עם זה? התחלת כבר? באנגלית? התחלנו. חכה. חוץ מסלש 2. וטיפי. אתה מדבר כאילו איתם? שומעים אותי? שומעים אותי? כן. טוב, מה עושים? טוב. איך, סתום את הפה שלך, איך. ילד ההוא. הוא ילד קטן, אל תקשיב, הוא לא יודע מה הוא אומר. אבל יא מטומטם, אתה בסרטון. מה אתה אומר על מישהו עושה מסקייפ? מה, אתה דפוק? טוב, יאללה, תשחק, דבר איתם. נכסה. טוב, יאללה, אני הולך עכשיו, יאללה, בוא. טו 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 טו. שנייה, אני אקח כמה משאבים. משאבים? אני לוקח חומרים. כלים בדיוק. לא, זה כלים. טוב, לקחתי. כמו שאתם שומעים, הילד שמדבר הוא פייל, אז... חזק. לא יודע איפה אתה. חשבתי אנחנו עושים את זה באנגלית, מה אתה פייל? אז תגיד. זה מראה לי שהשרת חכה. לא פתוח. לא טוב. הלאה. נראה לי מערה יותר גדולה. שנייה. חבריה. תראו לה. אשתוק, יא פייל. יאללה, יש פה מערה. נו, איפה? איפה אתה, ליאור? תביא את התור שמזדהן. תביא... עוד. יש לי 64 תורצ'ים, אני דפוק. קח אותם, קח. לא צריך. קח, בואי, לא. לפה יש למה זה לא פותח לי? כי אתה פייל. אתה באמת מקליט כאילו? טוב, אז לא.
נו איפה? איפה אתה, ליאור? אתה מקליט? אתה רציני פייל, אחי, למה יצאת מהסקייפ? מה אכפת לי מה שזה עשה לך? סתם. טוב, יאללה, דבר איתם. יא מטומטם, אתה מקליט, דבר איתם, יא מסכן. עכשיו אנחנו עושים כל מיני דברים מגונים, סתם. אז זה לא לצפייה של ילדים קטנים. עכשיו אני מבקש מכם לסגור את זה, את הסרטון, לפני שיהיה מאוחר מדי. גם אני מצאתי, אבל זה... בטח זה יהיה... איפה? תבוא. למעלה, עכשיו למעלה. אתה הולך למערה שאני מצאתי. הנה זה, נכון? פה. לא. תעלה. תרוץ, יא מסכן. איזה פרוני. מה, אני אקבל 100. אז אתה פייל. טוב, אני הולך מפה, טוב, נו בוא, מה אתה תעשה סרטון של 50 דקות ואז אתה תערוך את זה לחצי דקה? אתה מצליח לאכול דקה, אני אוכל. שנייה, אני בהפסקת אוכל, מה יש לך? יאללה, ממשיכים במסע שלנו אל הלא נודע. כולם לדעת. ממשיכים למסע שלנו, אני ממשיך יותר. עקפתי אותך. או, עקפתי אותך. איזה פייל. יש לך פייל קצת. שנייה, אני צריך לבנות דלי. כולם לדעת, דלי לאיסוף מים וכל מיני לava יכול להיות. אתה תפסיק לשבור אותו. כולם לדעת, העכבר של ליאור הקטן נהרס עכשיו. אתם תבינו למה אנחנו קוראים לו ליאור הקטן. כי הוא יותר קטן והוא כזה מוגבל קצת, אז כן. לא רוצה, זובי. אבל אני אתקע בתוך הקיר המזדיין הזה. כזה. שיט! איירון שלי, שיט! טבעתי בים, היה לי מלא דברים, היה לי איירון, אני עכשיו זה... דפקתי. תביא לי קצת איירון, תביא לי 3 איירון, אני בונה דלי. אוי, כן, איזה חמוד! סתם. וואי, מה זה, קמתי, אימא'לה. באמת? מגניב. אתה יודע שנתקעת? אופה, נתקעת. תביא לי איירון, מה אכפת לי מהעכבר המזדיין שלי? כולם לדעת, לילד הזה עכשיו נהרס העכבר, אז הוא מתחיל לבכות, בלה בלה בלה. אתה לא מעביר, מה אכפת לך? תקנה עכבר חדש, נו יאללה כבר, יאללה חפר. איך חזרנו פתאום? כאילו אתה יכול לעשות השאלה, סרטון בפראפס? כן.
למה אני לא יכול? טוב, תביא אחד איירון, נו, אל תהיה בוט. אל תהיה פייק. אז החבר שלך לקח את כל האיירון, הבולבול הזה. צוחק, מה יש לך? איפה אתה, נו? זה פייק, זה פייק. אוי, מה זה, אימא'לה? מה זה, יש פה מערה כזאת, ליד דמי. לא הבנתי, מה? נבהלתי כזה. למה יצאת? אימא'לה, יא מניאק. הוא חושב שהוא יודע אנגלית, אבל הוא קצת פייל, אז תעשו, תעשו טובה ותצחקו עליו. איזה מצחיק, תצחקו. הוא יכול להיות קומיקאי השנה, אני אומר לכם, מה אני יכול להגיד? הוא חושב שהוא מצחיק, אז תצחקו, כי הוא יעשה לו טוב. זה יעשה לו לאונן, סתם. כל מי שמתחיל לבכות עכשיו בגלל מה שאני אומר, אז וואי, כמה איירון, יואו! לא, לא, לא! יואו, מצאתי 8 איירון עכשיו בבת אחת. טוב, טוב, בבת אחת באותו מקום שאתה חופר ואז יש עוד איירון ואז עוד ואז עוד ועוד. טוב, תמשיך לקוות חמוד. תכתבו תגובות. סאבסקרייב, יאבא. מה יש לזה? יש לו התקפים קצת. אם אתם יכולים גם תתרמו כסף למספר 55555556 למה הוא חולה במחלה סופנית וצריך תרומות. חמש, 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 ועוד פעם אני חוזר בשבילכם על המספר 5, 5, 5, 6, 5, 5, 8, 5, 5, 5, 10, 5, 5, 5. תתרמו. מה? לא, באמת. יואו, מה אתה הורס? מי שעוד לא שם לב, הוא קצת רוצה להופיע בסרטון. יש לו קצת שם כזה פייל, קינג עם אותיות ענקיות עזוב, קיצר שם פייל. מי הסתכל את זה בכלל? מה זה? זה איזה 2.5 הסרטון הזה. אז תעשה לו טיפי. מה? מה זה לפיזוז אולי? אתה יודע, בסרטון... אין כזה דבר. אני אגיד לכם איך קוראים לחרא הזה שהוא מצא. לפיס לזולי. לא, לא, זה צ'יטים אסור. ככה.